מה מילקי? אתה לא לעשות טיול? כן. מה, לאן את רצה? לאן הולכים? את הולכת? לאן את הולכת? מה את עושה? מה קטע בלערך את הרצפה? לא לאכול דשא, אני לא מרשה. בואי. לאן את הולכת? מה את מריחה? לאן את הולכת? מילקי, חכי. לא, היא הולכת, בשלה. את עושה עכשיו פיפי? עכשיו עשית פיפי, אז תוכל לחזור הביתה. ממש לא. צריכה לעשות גם קקי, בואי. לא, אחר כך לא מתאים אותך לא טיול, בואי. גם פיפי של כלבים אחרים את מריחה. בואי, יחסה. רוצי, בואי, עצלנית, בואי. רוצי, לרוץ. לא רצה הכלבה.